אני אומר לכם את האמת, אני שאני סוגר את הספר. לא משנה בשביל מה, אפילו בשביל משהו הכי גדול, אני אומר לכם פה, אני אומר לכם ליד אחד, אני סוגר את הספר מללמוד, כואב לי פה. כל הדרך אני הולך וכואב לי פה. רע לי. קשה, אני רוצה ללמוד. מרן הרב עובדיה, מה שאני מרגיש זה אפילו לא בדיחה. הוא לא יכל לקום מהספר. היית צריך להרים אותו עם מנוף. הוא לא יכול לקום מהספר. איך שהוא שם את העין ככה, הוא כבר לא שומע ולא רואה אף אחד. הוא רק פה. הוא כל כולו בפנים. אני סיפרתי לכם את הסיפור הזה פעם, אני חושב. להקים את הרב עובדיה מספר? פעם אמרו לו, הרב, אריק שרון רוצה לדבר איתך, ראש הממשלה. אמר שלא ייכנס. הוא אומר, למה? זה ראש הממשלה. ומה אני אעשה? אז מה אני אעשה עם ראש הממשלה? מה יבוא יבלבל לי את המוח? אני רוצה ללמוד. אנחנו? ראש הממשלה? מהר? ויריצו מן הבור ויגלע. מי ראש ממשלה? שלא ייכנס. שימו לב, דקה אחרי זה. אמרו לו הרב, עכשיו אני לומד, כל רגע תגידו לראש ממשלה, שר הביטחון, לא רוצה אף אחד. אמרו לו הרב, יש פה אבא אחד. מה הוא רוצה? אשתו לא מסכימה שהבן שלהם ילך לבית ספר דתי. מה? השם יצילנו. איפה הוא? תכניסו אותו. כן. טוב. איפה אתם גרים? לא יודע איפה הוא אמר לו שם, חרי ירושלים. אמר לו, טוב, תיקח אותי איתך לבית שלך. אה? זה כמעט תעלף. הוא בא עם מסעית. הרב, יש לי מסעית. אמר לו, זה נוסע? אמר לו, כן. תיקח אותי. אז איזה פדיחה, הוא עולה למסעית, הוא מעלה את הרב על מסעית. איך אתה נוסע בטח, תראה את הרב הזה שם עם מסעית. אתה יודע מה קורה לך? מה זה, הרב עובדיה ידיע סולל בולה? מה הולך פה? יושב במסעית. אבל אתה, המסעית דוהרת, זה נוסע, כל הדרך הוא רועד. אני יודע, אם אני יושב ליד הרב הזה, בואו הייתי נוהג, הייתי מת. הוא נוסע איתו, והרב לומד כל הדרך. הם מגיעים מן הבית, הרב יורד, תראו לעצמכם. אומר לו, איפה אתה גר? אני אדפוק בדלת. אשתו פותחת, תראו לעצמכם שאשתך פותחת, הרב עובדיה עומד בדלת. שלום, גברת. הרב עובדיה? כן, אפשר להיכנס? תגידי לי, מה עליך אמר לי שאת לא רוצה שהבן שלכם ילמד בבית ספר דתי? אני רוצה. למה אתה אומר שהיא לא רוצה? היא רוצה. אשרייך, שהשם יברך אותך. תראי אותו גדול בישראל. בירך אותך, בירך, בירך. אמר לו, עכשיו תחזיר אותי. חזר עם הסעית עוד פעם. אבל אתה, הילד הזה נכנס ללמוד תורה. הרב אסף את הספר, כדי ללכת לי לילד אחד. מה אכפת לי מהילד הזה? אז תגיד לי, אמא שלו, שהיא תהיה בגיהנום. לא עובד ככה. עלה על מסעית, מי איזה? תזמין לי מונית. לא מונית, יש לך מסעית? מסעית. הוא אומר, תאמין לו, אמר לו, גם תעמיס אותי מאחור, אין לי בעיה. אני אומר לכם, אתם לא מבינים מה זה היה. זה נקרא גדולי ישראל. ילד אחד. זה לא עוד ילד אחד או פחות ילד אחד, זה עוד עולם, עולם.